נעים מאוד, קוראים לי נתנאל, למדתי פה, לא בדיוק פה, למדתי במרכז, מרכז הישנה והמאוחדת, אבל לא נתחיל בנושאים רגישים. אתם אוכלים עם המרכז נגיעים או שזה כבר לא? מה זה כבר לא? זה התבטל בימיי, זה חזר או שזה... הייתי בתקופה שהיה קצת מתח בישיבה, אז כל שינוי שמישהו עשה, אז תמיד היה מתח בין קבוצות. אז גם שביטלו את זה, ביטלו את זה בגלל שהיה עומס בחדר האוכל, כבר לא היה מקום לכולם. אבל הייתה עצומה וזה, ושל הרב ציוד היה חשוב שכן יאכלו ביחד. הכל היה מאוד מתוח. אולי, זה לא קשור לשיעור, אבל האמת היא אולי זה כן קשור. בכל מקרה, אם אפשר קצת להתקדם, זה מעניין, זה דבר משהו. אני מרצה בהרבה מקומות בעולם, לכל מיני קבוצות וקהלים, ומה שמשותף לכולם זה ש... לא ממלאים את השורות מקדימה, זה מעניין. אבל זה לא מופע סטנדאפ, בטח לא בתשעת הימים, אז אני לא אפול על מי שישב מקדימה, אתם יכולים להתקדם. ברוך אתה ה' למלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, אז אנחנו עוסקים בימים האלה, גם חודש טוב, ובעזרת השם בשורות טובות. ונראה לי שפה לא צריך להגיד את זה, אבל בכל זאת אני אגיד, לא לפחד, לא להתרגש. האויבים שלנו זוממים עלינו, אבל זה דווקא יותר טוב לפעמים שזה יוצא מהמחבוא. אני מפה הולך לנסוע, אז זה אני כן אתייחס רק לרגע. מפה בעזרת השם אני אסע להזכרה של חבר טוב שלי שנהרג במלחמת לבנון השנייה. אני מניח שרובכם שמעתם את שמו, את רועי קליין, אז היום זה 18 שנה לנפילתו. חשבתי על זה אתמול שמטבע הדברים אנחנו, יש לנו לצערנו, הרב, בשנה האחרונה כל כך הרבה סיפורי גבורה של נופלים וסיפורי מופת, מטבע הדברים אנחנו עסוקים יותר במלחמה שלנו, ומי זוכר מה היה לפני 18 שנה, אבל בעצם זו אותה מלחמה. מעבר לזה שכל מלחמות ישראל זה חלק ממלחמת עצמאות אחת גדולה, אבל גם ספציפית, המלחמות של 20 שנה האחרונות הם חלק מאותה מלחמה, ונזכרתי שהייתי בבית של רועי, אני לא זוכר אם זה היה בימי השבעה, אם הזיכרוני לא בוגד בי, זה היה אפילו לפני שהוא בא למנוחות, יש את היום הזה שעוד מתארגנים. ואז נכנס יהודי יקר בשם הרב ילון פרחי. ילון פרחי גם הלך לעולמו, נסיבות אחרות, לפני כשנתיים. אז הוא עסק הרבה בטיפוח קצינים ושיעורים, טיפוח אמוני של קצינים בצה"ל. ולקבוצות הלימוד שהוא היה מארגן פה בירושלים, אז רועי היה מגיע, וילון מאוד מאוד אהב את רועי, הכיר אותו גם קצת מהצבא, ואני זוכר שהוא הגיח לבית, שוב, אני חושב אפילו לפני הקבורה, ואחד הדברים שהוא אמר שם, זה שבסוף רועי נפל במלחמה של ישראל נגד איראן. עכשיו, זה היה מאוד מוזר להגיד את זה לפני 18 שנה, כי לפני 18 שנה ידענו שיש איזו תוכנית לפצצה, ידענו שאיראן היא אויב, אבל זה לא הקשר הזה בין החיזבאללה לאיראן וכל הגבולות מסביב, הקשר הזה לא היה כל כך ברור. אז לכן זה, בגלל שזו הייתה אמירה קצת מפתיעה, לכן היא נחרטה אצלי בזיכרון, אבל היום זה ברור, זה הכל מלחמה אחת, מה שקורה מצפון ומדרום. הצלחנו לאחד את הסים, את השיעים ואת הסונים, הם לא מסתדרים אחד עם השני, אבל ברוך השם עם ישראל מוסיף אחדות בעולם, אז הצלחנו לאחד אפילו את הפלגים האלה, ובעזרת השם, עכשיו שזה מתגלה הכל כתמנון אחד, אז בעזרת השם אנחנו מצפים לישועה, לתשועה באב ולבשורות טובות, וברוך השם שנותן לנו כוח לעשות חיל, גם בהגנה, וגם בהתקפה. אז אנחנו עוסקים בימים האלה בחורבן, חורבן הבית. חז"ל נתנו הרבה סיבות נתנו הרבה סיבות לחורבן הזה. אני רוצה לדבר איתכם על הסוגיה של הישרות, כי אולי סיבת היסוד גם לשנאת חינם וגם לדברים אחרים שנקשרים אצלנו לחורבן הבית. מהי ישרות? אז יש איזשהו מקור, הוא היה פעם נדוש, אני מקווה שהוא עדיין נדוש, ותמיד שלומדים אותו, מרוב שהיו לו, זה היה גם נדוש להגיד, שזה קל להגיד, ללמוד את זה וקשה לקיים.
את המקור הזה. זה מקור מהקדמה של הנציב מוולוז'ין לפירושו על ספר בראשית. אתם יודעים שהנציב חיבר פירוש חשוב על התורה. אגב, רועי קליין מאוד אהב את הפירוש שלו על התורה. היה מאוד בקיא בפירוש הזה של הנציב. היה כי היה לו הנציב הראש לאומי. ראש כלל ישראלי בפרשנות שלו. אז חומש העמק דבר. ושם יש לו הקדמה על כל החומשים. ובהקדמה הוא דן בשם של החומש. בשם הלא רשמי של החומש. זה חומש בראשית. אבל הספר הזה שנקרא ספר בראשית, אומר הנציב, נקרא בפי הנביאים ספר הישר. ספר ישר, פעמיים שלוש בתנ״ך מוזכר הצמד המילים הזה, ספר הישר. אבל יש מדרש שאומר מה זה ספר הישר. רבי יוחנן אומר, זה ספר אברהם, יצחק ויעקב שנקראו ישרים. שנאמר, תמות נפשי מות ישרים. מי אמר תמות נפשי מות ישרים? מילה. לא מזמן, פרשת השבוע. אני זוכר כמה עשרות מטרים מפה, במרכז היינו לומדים עם הרב אלישע וישליצקי, זכר צדיק לברכה. אני זוכר אותו, מראים בקולו למה בלעם מבקש למות מות ישרים ולא מבקש לחיות חיי ישרים. הוא ידע שלחיות חיי ישרים זה בשבילו לשלם מחיר נוקב, מחיר גבוה מדי, אבל לפחות למות מות ישרים, כמו אברהם, יצחק ויעקב, לחיות ככה זה לא היה בשבילו, אבל לפחות למות כמותם. אז הם נקראו, אז האבות נקראו ישרים. והשאלה היא, למה בלעם קרא לאבותינו בשם ישרים, בייחוד, ולא צדיקים או חסידים וכדומה? אם היינו עושים משאל, מה נחשב יותר? היינו אומרים שישרים, כל בן אדם הוא ישר, זאת אומרת, חוץ ממי שלא, אבל רוב האנשים הם ישרים. יש מונח כזה, תעודת יושר, אתה מביא מהמשטרה, להראות לך שאתה לא עבריין. אבל לעומת זאת, צדיק, חסיד, זה דבר שהוא כבר קשה יותר. אז היית חושב שהתואר, זה אמנם יפה לקרוא להם ישרים, אבל היית חושב שהוא ייתן להם תואר יותר מתקדם. למה הוא קרא להם דווקא ישרים? ואז הוא מסביר על בסיס הפסוק בשירת האזינו, הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אגב, מה פירוש המילה אמונה? אמונה. אמונה בדרך כלל, אם אני מבקש מאנשים לתרגם, אז דוברי האנגלית יגידו faith. כך אנחנו משתמשים, להאמין בהשם. אבל אם להאמין זה להאמין בהשם, אז איך אפשר להגיד על השם שהוא אל אמונה? אנחנו מאמינים בהשם. במי השם אמור להאמין? בעצמו. מה זאת אומרת אל אמונה? אלא אתם מכירים את הפסוק במלחמת עמלק, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש, נכון? משה רבנו היה צריך להרים את הידיים, אבל היה לו קשה, ותמכו את הידיים שלו כדי שאנחנו ננצח במלחמת עמלק, ואז מה אומר הפסוק? ויהי ידיו אמונה. אז עכשיו תגידו לי מה פירוש פשט בתורה, קודם כל, פשוטו של מקרא, מה פירוש המילה אמונה? הידיים שלו היו ישרות, זאת הכוונה. הוא לא הוריד את הידיים, הם היו ישרות, ויהי ידיו אמונה. אמונה זה יושר, ולכן זאת תקבולת שכתוב פה, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, אז יושר, יושר ואמונה, זה הולך ביחד, זה אותה משמעות. אז זה נאמר להצדיק את דין הקדוש ברוך הוא בחורבן בית שני. למה צריך לעשות, מתי עושים צידוק הדין? צידוק הדין זה שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו מקבלים את זה שאתה צודק. כשברור לך למה השם צודק, אתה לא צריך לעשות צידוק הדין. צידוק הדין צריך לעשות כשעל פניו אתה לא מבין למה קרה מה שקרה. כשקשה לנו, כשאנחנו לא מבינים, ואף על פי כן אנחנו מתגברים ואומרים, אנחנו מקבלים על עצמנו את הדין ועושים צידוק הדין. זו הכוונה. זאת אומרת, לא ברור לנו למה אנחנו חטפנו כזה חורבן בבית שני. בגדול, התורה מציעה לנו חוזה. חוזה קצת חד צדדי, אבל החוזה הזה אומר, אם אתם תהיו בסדר ותקיימו את המצוות, אז אני אדאג לכם ואשמור עליכם. אם בחוקותיי תלכו וכו' וכו'. ואם בחוקותיי לא תלכו, אם אנחנו נסתה ולא נעשה, ונעשה את הרע בעיני השם, אז אם ככה יבוא עלינו חורבן וגלות. כמובן זה אף פעם לא 100% מהעם בסדר או לא בסדר, אבל באופן כללי. אז למה על חורבן בית שני יש לנו כזאת קושייה? כי בבית ראשון אנחנו יודעים שהיינו לא בסדר. בבית ראשון היו עבירות קשות מאוד, מאוד נפוצות,
עבירות של עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. רק כדי לסבר את האוזן, היה את צדקיהו המלך, לא צדקיהו, יושיהו, סליחה, יושיהו המלך, מלך יהודה, שניסה להחזיר את העם בתשובה. אתם זוכרים את ה... בטח יש פה איזה חתן תנך בפוטנציה פה, לא? אז אתם זוכרים את הפרק הזה שפתאום מצאו את ספר התורה? לא הכירו כל כך את התורה. יש גם חז"ל פירוש אחר, שזה עניין של איפה היה פתוח ספר התורה. בכל מקרה, מצאו את ספר התורה בבית השם, ואז הביאו את זה למלך יושיהו, ואמר, אוי ואבוי, אנחנו פה בכלל לא בכיוון, צריך להחזיר את העם בתשובה. ואז כתוב שהוא מחזיר את העם בתשובה, בין השאר כתוב שהוא הוציא את האשרה מבית השם. מה זה האשרה? העץ, עץ של עבודה זרה. אז זה לא רק שהייתה עבודה זרה, מאיפה הוציאו את העצים של האשרה? מבית השם. כלומר, בבית המקדש גידלו עצים של האשרה. אתם יודעים שגם עץ לוקח קצת זמן לגדל אותו. תמיד אנחנו אומרים, הלוואי והיינו חוזרים לראות את בית המקדש, מכונת זמן, תבדקו טוב טוב לאיזה שנה אתם חוזרים. לא בכל הזדמנות היה טוב להיכנס לבית המקדש. בבית המקדש היה, אחרי זה כתוב שהוא גם הוציא את הקדשים. לא קדושים, קדשים. כתוב לא תהיה קדשה. אישה פרוצה בישראל. קדשים זה כבר זנות של גברים, לא יודע, זה דברים, סליחה שאני מזכיר. וכל זה איפה קרה? בבית השם. אז בבית ראשון, וזה עוד במלכות יהודה, הם היו הדוסים יותר. בקיצור, על בית ראשון אין לנו כל כך קושיות. כמובן, אנחנו אף פעם לא מנדבים חובה לעם ישראל. אנחנו תמיד מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחוס וירחם. אף פעם לא נגיד, אתה יודע מה, מגיע לנו. לא, אנחנו תמיד נחפש צד זכות. אבל לפחות בדיעבד, אחרי שנענשנו, אנחנו מבינים על בית ראשון מדוע קרה. אבל בבית שני, הרמה הדתית הייתה בסך הכל גבוהה. שוב, כמובן, תמיד יש כאלה וכאלה, והיו כל מיני כתות, אבל בסך הכל הם היו ברמה דתית גבוהה. אז אם ככה, אנחנו צריכים לעשות צידוק הדין. כלומר, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, למה הדבר הזה הגיע לנו? ואומר הנציב שהדור הזה היה דור עיקש ופטלטול, על סמך שירת האזינו גם כן, ופרשנו, שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אך לא היו ישרים בהליכות עולמים. ועל כן, מפני שנאת חינם שבליבם זה את זה, חשדו, רגע, לפני שנאת חינם, אמרתי שהוא מסביר את חוסר הישרות כשורש של כל הקלקולים, כולל של שנאת חינם. כי איפה נולדת שנאת חינם? בלב שהוא לא ישר. אז הוא בעצם מסביר לנו שאתה יכול להיות צדיק וחסיד ועמל תורה, אבל לא אדם ישר, לא בסדר. מה שמכונה בלשון הסבים והסבתות שלנו, מנץ'. להיות בן אדם אגון, ישר, ערכי, דרך ארץ, בסיסי, טוב ורע שכולם יודעים להבחין בו, לא משהו מסובך. התכונה הזאת הבסיסית של הישות הייתה חסרה. אז באיזה מובן אם ככה הם היו צדיקים? איך אדם יכול להיות צדיק אם הוא לא ישר? אז זה הכוונה, היו צדיקים מבחינת הנורמות של הדתיות של ההתנהגות שלהם. הם סימנו וי איפה שצריך, וזה טוב לסמן וי בעניינים דתיים, אבל צריכה להיות לזה תשתית נפשית מתאימה. ואם אין תשתית נפשית מתאימה, אז הצדקות הזאת היא לא בדיוק צדקות. אני רוצה להוכיח את זה, את הפירוש הזה, אם תהפכו את העמוד, יש לכם פנקס י"ג, מקור הלפני האחרון. התכוונתי להגיע אליו אחר כך, אבל הוא דווקא עוזר לנו עכשיו. הרב קוק באחד הפנקסים שלו כותב כך, עיקר דעת השם הוא עשות חסד, משפט וצדקה. זה כמובן לקוח מדברי הנביא. זה מה שהשם רוצה, בזה חפץ, באלה חפצתי, חסד, משפט וצדקה. ורשע באמת הוא מי שאינו נוטה לחסד ולמשפט ולצדקה. בוא נדייק קצת בדברי הרב קוק. אם לא כאן, אז איפה נעשה את זה? הוא אומר שיש רשע באמת. אם יש רשע באמת, סימן שיש גם רשע שהוא לא רשע באמת. איך נקרא לו? רשע בכאילו. מה זאת אומרת? המילה רשע היא מילה מאוד טעונה. רשע זה... אז יש רשע באמת ויש רשע שהוא... אבל אם הרשע שהוא לא רשע באמת, הוא לא רשע, אז למה לקרוא לו רשע בכלל? אלא יש צדיק ורשע במובן של התנהגות דתית. אדם שעובר לסורי תורה, אדם שמזלזל בדברי חכמים, אדם שלא מקיים את התורה, בפשטות הוא רשע. אבל הרב הוא אומר, לא כל האנשים האלה הם אנשים רעים. זה חידוש,
זה חידוש, כי פעם זה הלך ביחד. התנהגות דתית והתנהגות מוסרית היו מאוד מאוד קשורות אחת לשנייה. מוסבר במאמר הדור, באגרות הרב לדוב מילשטיין ובעוד הרבה מקומות אחרים. ובדורות האחרונים אומר הרב קוק, אנחנו נאלצים להודות שיש איזשהו שינוי בעולם שמשפיע גם על ישראל. אנחנו פוגשים אנשים שהם לא שומרי מצוות, אבל הם לא אנשים רעים. הם לא אנשים רעים. אז אם ככה, מה הבעיה שלהם? למה שהם לא ישמרו מצוות? סיבוכים באמונה, שאלות שיש אצלם, סיבות הכפירה. הרב קוק מדבר על זה הרבה, על סיבות שונות שגרמו לכפירה. אבל הוא אומר, זה לעשות את מלאכתנו קלה, להגיד שהם פשוט אנשים רעים וזהו, זה לא אמיתי. וזה גם כאמור, לעשות לעצמנו מלאכתנו קלה. כי אם הם כל האנשים שהם לא שומרי מצוות הם אנשים רעים, אז איזו אחריות זה מטיל עלינו? שום אחריות, זה בעיה שלהם שהם אנשים רעים. אבל אם הם אנשים טובים, ואף על פי כן הם לא נמשכים לתורה או למצוות, אז זה צריך לאתגר אותנו. צריך להעמיק בעולם האמונה שלנו, איך אנחנו מבינים את אמונת ישראל, איך אנחנו מקדשים שם שמיים, מהווים דוגמה אישית, איך אנחנו מלמדים. זאת אומרת, כשהם לא רעים, אז זה מחזיר את העבודה אלינו. זו אחת הנפקמינות בהסברה הזאת. אז אומר הרב שרשע באמת, אבל מי זה רשע באמת? יש גם אנשים באמת רשעים. זה מי שלא נוטה לחסד, למשפט ולצדקה. הערכים האלה, הערכים הבסיסיים של מוסר ודרך ארץ, הם לא מזיזים לו. הוא מוכן לרמוס אותם. אבל מי שנוטה לטוב המידות, וכל מי שמכיר את העולם הלא דתי, יודע שיש הרבה אנשים כאלה שם, אנשים שנוטים לטוב המידות, אנשים חיוביים, אנשים ערכיים. כיוון שהיושר האמיתי פועל לנפשו, אינו צריך כי אם שיסבירו ויבהרו לו שהיושר האמיתי איננו יוצא אל הפועל כי אם בקיומה של תורה בישראל. כלומר, הרב קוק לא אומר, בגלל שהם לא רשעים באמת, אז אנחנו נשלים עם זה שהם לא שומרים מצוות. לא, אנחנו רוצים שכל עם ישראל, אנחנו כולם צדיקים, רוצים שכולם ישמרו מצוות. אבל, אומר הרב קוק, ההבדל זה איך אתה מסביר את הדבר. אם זה אדם רשע, אתה יכול אולי להיות עם רגש שלילי כלפיו. לא רוצה להגיד חריף, אבל לסנוע ממי את הרשעים, כן? אוהבי השם, סינאו רע. אבל אם זה רשע בכאילו, ולא רשע באמת, אז זה בן אדם שצריך ללמוד איתו, להסביר לו, לנסות לקרב אותו, אבל לא להתייחס אליו באופן שלילי, כי הוא לא אדם שלילי. איך כל זה קשור לענייננו? אני רוצה לטעון שאם יש רשע באמת ורשע בכאילו, אם נכפיל את זה במינוס, סימן שיש גם צדיק באמת, ויש צדיק בכאילו. מה זה צדיק באמת? לפי זה, אם נלך עם קו המחשבה, לפחות בפסקה הזאת, מי הוא הצדיק באמת? מי שהוא נוטה לחסד, משפט וצדקה. אנשים שזה, מה שיש להם מצפון, אנשים שמוכנים גם לשלם מחיר, כדי להיות בסדר, בינם למקום, בינם לחברו. אנשים כאלה, הם צדיקים באמת. אבל אנשים שלא נוטים לחסד, משפט וצדקה, הם אולי, הם יכולים להיות צדיקים בהתנהגות החיצונית שלהם, אבל הם לא צדיקים באמת. כי איך אפשר להיות צדיק כשאתה לא אדם מוסרי, כשאתה לא אדם ישר? הצדיקות אמורה להיות מדרגה מעל היושר הבסיסי, אבל אם אין לך את היושר הבסיסי, אז מה לי ולכל ה... זה כתוב בספר הכוזרי, רבותיי. כל הנבואות האלה שבהם השם עושה, הוא אומר, מי ביקש מכם? זה גם קשור למקדש, נכון? מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? נמאס לי מהקורבנות שלכם, סבתי עולות אלים מרעים, לא רוצה, מי... מה זה מי ביקש מאיתנו להקריב קורבנות? אתם יודעים מי ביקש? מי ביקש? הקדוש ברוך הוא ביקש, אתה ביקשת. אנחנו מקיימים את המצוות שאתה ציווית, ואז אתה אומר, מי רוצה את המצוות שלכם בכלל? מי רוצה את הקורבנות שלכם? מסביר הכוזרי, נכון? מסביר רבי יהודה הלוי, ליתר דיוק. שהמדרגה הזו של עבודת השם, עבודת הקורבנות, עבודת המקדש, זו הקומה הגבוהה שאנחנו שואפים אליה, אבל יש קומות יסודיות, קומות בסיס. אז אם אנחנו יוצאים ידי חובתנו בדברים הבסיסיים, אז אנחנו לא מסתפקים רק בדרך ארץ כמו שיש גם אצל הגויים. אנחנו רוצים משהו שהוא מעל זה. אנחנו שואפים גם לקדושה, והקדושה הזאת היא קשורה לעבודת המקדש ולקורבנות. אבל אי אפשר לעשות מעקף, אם אנחנו לא בסדר בדברים הבסיסיים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, מי רוצה את זה מכם בכלל? תתחילו מחסד משפט וצדקה, זה הבסיס, זה היסוד. אני חוזר לפה, אני אשמח אם תחזרו איתי לנציב, כי הנציב הסביר שהם היו צדיקים, אבל לא היו ישרים. ושאלתי, מזה הגענו למקור הזה בפנקס, שאלתי,
איך יכול, אפשר להיות צדיק אם אתה לא ישר? תשובה, אתה יכול להיות צדיק, בכאילו. אבל זה לא צדיק באמת, כי אדם צדיק הוא בוודאי גם אדם ישר. וזה גם מה שגרם לאנשים לשנאת חינם, שהם ראו שמי שנוהג שלא כדעתם, ביראת השם, ישר, כינו אותו צדוקי ואפיקורס, מהר מאוד הוציאו אנשים. אגב, יש דבר כזה, מפה משמע שיש עניין להיאבק בצדוקים ובאפיקורסים. אבל אל תחליט כל כך מהר על מישהו שהוא צדוקי ואפיקורס. אבל הם מהר מאוד סימנו את מי שלא בא להם בטוב, ישר הדביקו לו את התווית, ובאו על ידי זה לידי שפיכות דמים, בדרך הפלגה, ולכל הרעות שבעולם. זאת אומרת, גם השנאת חינם וגם שפיכות דמים, השורש של זה, הוא אומר, זה חוסר ישרות. ואז הוא אומר פה חריף, אני לא הייתי אומר ככה כי קטונתי, אבל אני יכול לצטט את הנציב, הוא אומר, על זה היה צידוק. אגב, תדעו לכם שגם שהנציב פרסם את הדברים האלה בזמן אמת, הם עוררו קצת שערה בעולם היהודי. כי כבר היה אז את המאבק, עוד לא היה את המאבק סביב הציונות, אבל כבר היה את המאבק של המודרנה, בין חילונים לדתיים ורפורמים, כל הסלט הזה כבר היה. והוא כותב את זה על רקע זה, הוא לא... והיו כאלה שהרגישו שהוא קצת יותר מדי תוקף את המחנה הדתי בדברים האלו. לא עברו את זה, זו ביקורת, כן? בכל מקרה, אז אומר הנציב, על זה היה צידוק הדין, שהקדוש ברוך הוא ישר ואינו סובל צדיקים כאלו. זה מה שאמרתי, שאני לא הייתי מעז לומר. הקדוש ברוך הוא לא סובל צדיקים, כי זה ביטוי חריף. אגב, יש כאלה שהתבטאו יותר חריף. תראו מה הגרא אומר. הגרא אומר שהשם יתברך שונא את המקטרג על בניו, אף הקדושים. כמו שנאמר, ובידו רצפה. ובידו רצפה זה נאמר לישעיהו, וכשהוא דיבר רע על עם ישראל, רצוץ פה שדיבר דלטורים על ישראל. תראו מה הגרא אומר, שהקדוש ברוך הוא שונא את מי שמקטרג על בניו, אפילו הקדושים. ואני אשאל אתכם שוב את אותה שאלה. אם הם קדושים, אדם קדוש זה לא סתם אדם רגיל, זה... אין הרבה אנשים שאפשר להגיד עליהם שהם אנשים קדושים. כולנו, ברוך השם, כל ישראל קדושים. בפוטנציה, בנשמה שלנו, אבל בפועל, אדם שהוא קדוש, זה דבר מיוחד. איך אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא שונא מישהו שהוא קדוש? אלא סימן שהוא לא קדוש. אז למה הגרא אומר שהם קדושים? קדושים לכאורה, קדושים בכאילו. רמה דתית גבוהה חיצונית, איך? כן, זה נכון, זה חריף. אני לא יכול להסביר את הדבר, זה דברים חריפים. אני רק אומר, הוא לומד מזה, הוא לומד מזה, כן, הוא ודאי לא בא להגיד שהקדוש ברוך הוא שנא את ישעיהו הנביא, אבל מזה שחזל דרשו את מה שהם דרשו על הפסוק הזה, מזה הוא לומד שהקדוש ברוך הוא שונא את מי שמקטרג על בניו, אף הקדושים. טוב, בסדר, לא ניכנס. אתה יודע, אני לא רוצה לקטרג על... בטח לא על ישעיהו הנביא, אז אני צנוע ואני גם לא קדוש, אז יש לי את שטרטי לגרירותה. אבל בכל מקרה, אומר הנציב שזה היה שבח האבות, בוא נדבר עכשיו חיובי, זה היה שבח האבות, שמלבד שהיו צדיקים וחסידים ואוהבי השם באופן היותר אפשר, ברור שהם היו ברמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. הם לא רק היו אנשים נחמדים, ישרים, טובים, אבל עוד היו ישרים. זה היה ביסוד העניין. הוא מביא את הדוגמה, איך שאפילו עם אמות העולם שהיו עובדי אלילים מכוערים, הם התנהגו בצורה חיובית ובאהבה וריחמו עליהם וניסו לעזור להם, כן, והיו נוחים להתפייס, ובקיצור, היו אנשים שאפשר היה להסתדר איתם. יש אנשים קשים, זה לא טוב להיות אדם קשה. גם אם אתה צודק, קל וחומר אם אתה לא צודק. יש אנשים קשים. בבחירות המקומיות, המוניציפליות שהיו לא מזמן, אז כתבתי, לפעמים אני גם כתבתי כמה זה חשוב להצביע, אמרתי, אל תשכחו, הכי חשוב שיהיה מנהיג, שהוא בעל מידות טובות, ישר, הגון, במיוחד בבחירות מוניציפליות, שם זה פחות אידיאולוגיה, שם זה באמת נטו, אם ינהלו את זה ביושר. לא כתבתי את זה סתם, כתבתי את זה בגלל שיש הרבה עיריות, בעיות בתחום הזה, הרבה בעיות בתחום המוניציפלי. ואז מישהו תקף אותי, מה על התמימות של הרבנים שחושבים שזה מה שחשוב, זה לא מה שחשוב בפוליטיקה, דיבר כאילו שמה שחשוב זה רק כוח, ולא ניכנס לכל הוויכוח.
מצידי זה לא ויכוח, הוא תקף, לא עניתי, אבל עכשיו אני רוצה קצת לענות. מה שכתבתי שם זה היה קיצור של משהו רחב יותר שכתבתי במקום אחר בשם הרב חיים מבריסק. רב חיים סולובייצ'יק מבריסק, הוא היה תלמיד חכם גדול, גאון תלמודי כידוע, צדיק, אבל הוא היה מאוד, הוא התנגד מאוד לציונות, הוא היה ממש אנטי ציוני. הרב ציודה תמיד התנגד לאמירה הזאת הכוללנית, כאילו שגדולי ישראל היו נגד הציונות. הוא אמר, לא, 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 זה לא נכון. ואז הוא אמר, היו רק מעט שהיו ממש נגד, אבל בין המעט שהיו ממש נגד, הוא ציין את רב חיים מבריסק. ורב חיים מבריסק, אמנם הוא היה מבריסק, אבל הוא גם היה בתקופה מסוימת בווילנה. אני חושב, בגלל סיבות בריאותיות, ואז היו בחירות מוניציפליות לווילנה. והיהודים התלבטו במי לתמוך. ווילנה כבר הייתה, החרדים לא הצליחו שם בפוליטיקה. המועמדים היהודים היו, היה אחד רפורמי והיה אחד ציוני. אז עבור החרדים הייתה בעיה, ומי הגרוע יותר, הציוני או הרפורמי. ויצאה שמועה שרב חיים אומר שעדיף רפורמי מאשר ציוני. ומי שהרגיש מאוד מוטרד מהדבר הזה, היה קרוב משפחתו של רב חיים מבריסק, הרב מאיר בברלין, לימים בר אילן, הוא עברת את שמו, בנו של הנציב. לא התכוונתי לספר את הסיפור הזה, אבל זה בדיוק מתאים לנו. בנו של הנציב, המשך החינוך הזה של הנציב. הוא היה בן הקטן של הנציב. היה לו אח גדול ממנו, לא תאמינו לי, אבל אחיו הגדול, רב חיים ברלין, היה גדול ממנו בכמה שנים, יותר מ-50 שנה, הפרש ביניהם. לא מאותה אמא, אבל כן מאותו אבא. כי הנציב התחתן בגיל מאוד צעיר, והוליד את בנו בחורו, רב חיים ברלין, שהיה הרב של מוסקבה, וכעבור הרבה שנים הוא התחתן בזקנותו, אבל עם אישה שיכולה להוליד עדיין בנים, ונולד לו הבן הקטן שלו, שזה היה רב מאיר. תחשבו אם האח הגדול שלכם היה גדול מכם ב-51 שנה, קצת בעיה לריב איתו, להתחצף אליו. בקיצור, אז רב מאיר, עכשיו רב מאיר ברלין, הוא היה מאוד ציוני, הוא היה מראשי המזרחי. היה גם מתכתב הרבה עם הרב קוק, היה ביניהם קשר חם, אותו בית מדרש, כולם באו מוולוז'ין. ורב מאיר מאוד הציק לו, שרב חיים אמר עד כדי כך חריף, שכבר עדיף רפורמי מאשר ציוני, אז הוא בא לדבר איתו, האם זה נכון? אמר, קודם כל, וזה גם חשוב שתכירו כבר בגילכם, קודם כל הרבה שמועות באופן כללי בעולם, ובטח בעולם הזה של בשם רבנים, ועם הרב, הוא אומר, זה שמועת שווא, לא אמרתי דבר כזה. אני זוכר שדיברתי עם רב אברום שפירא, מטבע הדברים לפני הרבה שנים, אבל להיות פה במקום זה מציף לי ככה את הזיכרונות. גם כן הוא אמר לי את זה כמה פעמים. אל תאמין לשום דבר שאומרים בשמי, אם אתה לא שומע שאני אמרתי. כי שאלתי אותו, אמרו שאמרת ככה, אמרו. אתם יודעים, בדרך כלל בשקרים, הם לא שקרים מוחלטים. הוא אמר משהו דומה, משהו זה, מישהו פרש את זה, אחרי זה מתחיל להתגלגל, הרבה הרבה מחלוקת. אז זה מאוד חשוב, מאוד חשוב שתדעו את הדבר הזה. בכל מקרה, אז הוא אמר, קודם כל אני לא אמרתי את זה, וחוץ מזה הוא אמר, לדעתי זה בכלל לא משנה אם בן אדם הוא ציוני או רפורמי. כי לא זה מה שצריך במנהיגות. מנהיגות, הוא אומר, הוא דיבר בדיוק על ראש עיר, צריך בן אדם שהוא נוח לבריאות, בן אדם שמקשיב. בעם כזה אפשר להגיע איתו להסכמים. זאת אומרת, אנחנו החרדים יכולים להסתדר איתו ולהגיע. אדם הגון, אדם ישר, זה מה שצריך בתור מנהיג. ולא בן אדם עקשן שעומד על דעתו. נזכרתי בסיפור הזה כי אמרתי לכם, לא להיות אנשים קשים. לא להיות אנשים קשים. הוא אמר, יש אנשים חרדים שאני הייתי מעדיף את הרפורמי ואת הציוני על פניהם. כי יכול להיות שהם בדעות שלי, אבל הם אנשים קשים, ואי אפשר להגיע איתם להסכמות, ותמיד רשות הרבים, הכל יהיה אחור, ומלחמות, ומאבקים, והכל זה קורס. אז זה לא צורה של הנהגה. צריך במנהיג תכונה אחרת, ואם יש לו את התכונה אחרת, אז פחות חשוב לי הדעות שלו. מעניין. אז זה מה שאמר רב חיים מבריסק. רב חיים מבריסק קבור ביחד עם הנציב מוולוז'ין. אני הייתי בקבר שלהם. בוורשה, הם נקברו יחד, שניהם לא היו מוורשה ושניהם נקברו שם. מעניין. טוב רבותיי, אנחנו צריכים להתקדם. אז כל מה שאנחנו רצינו לקחת פה מהפירוש הזה של הנציב, זה על החשיבות של הישרות, ושצדקות לא יכולה להיות, צדקות במובן הדתי, היא לא יכולה להיות תחליף לישרות. אחרי שיש ישרות, זה נושא לשיעור אחר.
אחרי שיש ישרות, זה לא מספיק ישרות, צריך גם צדקות. זה לא מספיק רק להיות אדם טוב ומשלם מיסים ותורם לסביבה ומתנדב. הכל טוב ויפה, צריך, אנחנו עם ישראל, אנחנו, יש לנו גם קומה מעל זה. צריך לעלות קומה, לקומה של הקודש. אבל התשתית והיסוד לכל הדברים זה הישרות. ואם אין ישרות, אז אין שום דבר. היה יהודי בשם רב חיים שמואלביץ, הוא היה ראש ישיבת מיר הגדולה, היום היא הגדולה בעולם, ובערוב ימיו הוא התחיל לתת שיחות מוסר, שיחות מוסר של רב חיים, ואספו את השיחות האלה, התלמידים שלו, לא היה להם כוח לחשוב על שם יצירתי לספר, אז איך הם קראו לספר שלו על שיחות מוסר? מכירים? שיחות מוסר. אז אם תראו בספרי, שיחות מוסר זה רב חיים שמואלביץ. אז רב חיים שמואלביץ' אומר ככה, מכל מקום נמסרה עצה בידינו לדעת אם, השם, אם חפש השם בדרך בה נלך. פה הוא שואל את השאלה, איך אנחנו לא ניפול בפח? הדבר הכי מסוכן זה שאתה בטוח שאתה עושה את רצון השם, ואתה עושה את זה במסירות נפש, אבל זה לא מה שהשם רוצה. ואתה משתמש בכל העוצמה ויראת שמיים בשביל לקדם דבר שהוא לא רצון השם. זה מצב מאוד מסוכן. כמו שאצל הטייסים, אחד הדברים המסוכנים זה מה שנקרא ורטיגו. אתם יודעים מה זה ורטיגו? זה שמתהפך לטייס, יכול לקרות שטסים הרבה שעות מעל הים, מתהפך לו השמיים והאוקיינוס. ואז הוא חושב שבעצם מעליו, מה שמעליו הוא חושב שזה מה שמתחתיו, הוא להפך. זאת אומרת, אם אומרים לו לעלות, מה הוא עושה? הוא יורד. ואם הוא ירד יותר מדי, מה יקרה? הוא חושב שהוא מגיע לשמיים, הוא בעצם מתרסק לתוך האוקיינוס. מאוד מאוד קשה. תגידו, איך אפשר איתו טעות כזאת? קשה. כשאתה טועה את הטעות הזאת, אז מה שקשה זה לעשות ההפך. כי דמיינו לעצמכם, הרי הוא בקשר עם מגדל הפיקוח או עם גורם אחר בקשר, ואומרים לו, אתה חייב לעלות, והוא מתחיל לצלול, ואומרים לו, תעשה ההפך. אתם מבינים כמה זה קשה לעשות, ההפך? כל האימונים שלך, כל הרפלקסים שלך, כל התבונה שלך, הכל אומר לך שאתה עכשיו, אם אתה בעצם עושה את מה שאומרים לך, אתה פשוט מתרסק. זה ממש על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין. מאוד מאוד קשה לחלץ מהדבר הזה. אתה צריך אמון מוחלט במה שהם אומרים לך כדי שתעשה את זה. אבל אם לא תעשה את זה, אתה מתרסק. אז בעצם על המצב, יש גם מצבים כאלה בחיים, שאתה בטוח שאתה מקדם את הדבר הנכון ושזה רצון השם, ואתה עושה את זה עם כל האידיאליזם, עם כל יראת שמיים, אבל אם אתה עושה משהו שהוא הפוך מרצון השם, אז אתה, איך אתה יכול לדעת? אומר על זה רב חיים שמואלביץ, נמסרה עצה בידינו לדעת אם חפץ השם בדרך בה נלך, והיא על פי הכתוב, כי ישרים דרכי השם, דרכי השם הם ישרים, וכן כתיב, פיקודי השם ישרים מסמכי לב, וזה לנו האות, ישרות. אם חש האדם ישרות בדרכו, הרי זו דרך השם, ואם לאו, טעות בידו. עכשיו תנו, תקשו את הקושייה המתבקשת. מי יגיד לי, זה אותה שאלה. הרי אם אני יצאתי לעשות את הדבר הזה, זה סימן שאני חשבתי שזה ישר וטוב. אז אתה אומר לי, איך תדע אם מה שאתה עושה זה באמת ישר? תבדוק אם זה מרגיש לך ישר. וחוץ מזה, בטוח כבר שמעתם לא מעט שיעורים ודברי תורה בחיים, על זה שאדם לא יכול לסמוך רק על הסברה שלו, נכון? יש מוסר אנושי, אבל יש גם מוסר אלוקי. ולפעמים המוסר האלוקי, אנחנו לא מבינים אותו, אבל אנחנו יודעים שזה הדבר הטוב. ובכל זאת, אז כל השאלות האלה תשאלו את רב חיים שמואלביץ', ובכל זאת הוא אומר שהאדם מעצם טבעו הרי הוא מבין בישרות. כלומר, כל המצבים האלה שיש ניגוד בין הישרות, המוסר הטבעי, לבין מצוות השם, צריך ללמוד על זה, אבל צריך לזכור שזה מצבים יוצאי דופן. מצב כמו בעקדה שהקדוש ברוך הוא אומר לך לקחת את בנך בכורך, יחידך אשר אהבת, ולהרוג אותו, זה ניסיון מאוד מאוד קשה, כי זה התנגשות בין המוסר הטבעי של אהבת הבן לבין רצון השם. אז צריך לדעת שיש מצבים כאלה. יש מצבים אחרים בתורה אולי, גם כן שקראו שאנחנו לא כל כך מבינים את המוסר. יש דבר כזה, אבל זה מצב יוצא דופן. לא מנהלים את החיים בצורה כזאת. בדרך כלל הדברים בהחלט כן הולכים ביחד. ולכן שזה משהו שלא השם ציווה אותך, אומר לך תעשה מעשה מסוים, אלא אתה צריך לפענח ולהבין מה השם רוצה ממך. שאלת עצמך, רגע, זה מרגיש לי ישר? זה מה שהשם רוצה שאני אעשה? אדם יש לו מצפן, יש לו מצפון, מצפון ומצפן, בצורה טבעית. האדם הוא מבין בישות מטבעו, בגלל שכתוב, אשר עשה אלוקים את האדם ישר. את זה הקדוש ברוך הוא נתן לכל בן אדם בר דעת בעולם.
חוץ ממי שהוא חולה במחלה נפשית קשה מאוד. מי שאין לו, אדם נורמלי, הוא יודע, כן, אשר עשה אלוקים את האדם ישר. מיצירתו ניחן האדם בחוש הישרות. ואם זה יתקלקל, אז זה בגלל קלקולים שלנו, של הם הביקשו חשבונות רבים. אז אומר חיים שמואלביץ', בתוך הלב שלך אתה יודע. אתה יודע את האמת, אתה יודע מה ישר, אתה יודע מה, אם זה בסדר או לא בסדר. אם זה מה שהשם רוצים לך או לא. ב-99% מהמקרים, אני מוסיף, זה יפתור לך את הדילמה. יש את המקרה הנדיר שבו יש התנגשות, בסדר, נדבר, תתייעץ גם עם מישהו. אבל ברוב המקרים בחיים זה יפתור לך את הדילמה. והוא מביא עוד קריטריון. עוד כתוב, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. וכל זה מסימני הישרות, כי דרך הישרות מוליכה לנועם ולשלום. כלומר, תבדוק גם את מבחן התוצאה. תבדוק מה ההשפעה של הדבר שאתה עושה. האם זה מביא לנועם ולשלום? הנועם והשלום מוכיחים, כי זו דרך השם. אבל אם אתה רואה שהדרך שבה אתה פועל, זה רק מביא בלגן ומאומה ושנאה ושטנה וזה, סימן שזה לא רצון השם. לא ככה נראה תורת השם. זה לא דרך השם. דרך השם מביאה לנועם ולשלום. הזמן שלנו הוא מוגבל, ולכן אני, למרות שהמקור הבא הוא חשוב מאוד, אני רוצה ללמוד איתכם כמה משניות. אני מניח שכמה מכם למדתם כבר שישה סדרי משנה, נכון? אני לא אביך ובקש שתצביעו, אני מניח שיש פה כמה, וגם האחרים ודאי למדו משניות הרבה. יש דברים מסוימים שאתה לומד במשנה, אני הבן שלי הגיע למצוות לפני כמה חודשים, וברוך השם הוא סיים שישה סדרי משנה. אז אני אמרתי במעמד הבר מצווה שכשאני הייתי בגילו ואיפה שאני גדלתי, לא רק שלא סיימתי לא שישה סדרי משנה ולא סדר משנה, אני לא הכרתי אף אדם שסיים שישה סדרי משנה, לפחות לא שידעתי, בטח לא בגיל בר מצווה, לא הכרתי, לא ידע הדבר הזה. ברוך השם, התחזקנו תורנית. כתוצאה מכך שלא עשיתי את זה לבר מצווה, אז אחר כך שהשתחררתי מהצבא וחזרתי לסבב נוסף של כמה שנות ישיבה, אז אמרתי, לא יכול להיות שלא למדת אף פעם, שני דברים, קודם כל את התנ״ך, בית את המשנה. אז למדתי מהר את כל התנ״ך ולמדתי אחר כך את כל המשנה. יש דברים שכשאתה לומד ברצף, לכן אני מדבר על ללמוד את כל המשנה. כל משנה שאני עכשיו אזכיר לכם פה, חלקם מוכרות לכם המשניות האלה. לבד זה לא מספר את הסיפור. רק כשאתה לומד את כל המשנה ואתה אומר, רגע, למדתי ככה מסכת הזאת, אבל ככה מסכת הזאת, ואז אתה קולט שיש משהו משותף לתיאורים האלו. בואו נתחיל ותבינו על מה אני מדבר. במסכת שקלים מדברים על מי שעבד ממנו חותמו. מה זה החותם הזה? כשבאם מגיע לבית המקדש, בסוף יש לוגיסטיקה שלמה סביב בית המקדש. מה אתה צריך? מה אתה צריך כשאתה בבית המקדש? אתה צריך כבשים או מה שאתה לא מקריב, אתה צריך אבל גם יין ושמן, סולת, נכון? צריך הרבה מוצרים. עכשיו, אנחנו לא רוצים לעשות מסחרה בתוך בית המקדש, שאנשים שם יפתחו בסטות וזה. אז מה היו עושים? היו קונים מראש, היו משלמים מראש, ואז היית מקבל חותם. עם החותם הזה היית בא למי שמופקד על זה בבית המקדש, והוא היה מביא לך מה שכתוב לך בחותם. אבל מה קורה אם אדם מגיע ואומר, איבדתי, שילמתי, היה לי את הפתק, אבל איבדתי את כרטיס החנייה, איבדתי את החותם. אז במקרה כזה, והוא רוצה כמובן פיצוי, או שיתנו לו בכל זאת השמן ואת היין. נו, אי אפשר לסמוך על זה שכל אחד יגיד איבדתי. זה לא הולך ככה. אי אפשר לנהל ככה שום דבר. אז לכן ממתינים לו עד הערב. אם מצאו לו כדי חותמו, נותנים לו. למה ממתינים עד הערב? מה בודקים בערב? בודקים כמה כסף נכנס לקופה, וכמה לקחו היום יין ושמן וסולת. ואם אנחנו רואים שהקופה היא בפלוס, אז זה בגלל שהוא כנראה שילם, אבל לא קיבל. נכון? ואז נותנים לו, אין בעיה. אבל אם לאו, לא היה לו. עד כאן הכל הגיוני ומובן. אבל מה כתוב פה? שם היום כתוב עליהם, מה זה עליהם? על מה? על החותמות, נכון? מפני הרמאים. היו כותבים לך, לא יודע אם יצא לכם לבקר בלונה פארק או מקומות כאלה, אבל יש להם צבע אחר של צמיד או משהו לכל יום. כי הם מפחדים שיהיה ילד שישלם ביום שני, ואחרי זה הוא ינסה להיכנס עם אותו צמיד גם ביום שלישי. יום שני הבא כבר פחות חוששים, אבל לפחות לשבוע הזה שלא ירמה. אז שם היום כתוב עליהם מפני הרמאים.
מסביר הרמב״ם, שמה ימצא פתקה שנפלה בעבר לבעליה, או לאחיהו יוחנן האחראים, ויקבל בה. זאת אומרת, תראו רבותיי, בני אדם ובני אדם, בין בני אדם יש גם רמאים. זה לא אמור לזעזע אותנו, שגם בימי בית שני היו רמאים. אבל שימו לב, מה הרמאות הזאת? מה אותו רמאי רוצה לעשות עם הפתק שהוא הצליח למצוא או לסחוב לך? מה הוא רוצה לעשות עם זה? הוא רוצה לקבל את החומרים כדי שאוכל להקריב קורבן. איך בן אדם מעלה על דעתו, הרי מה המטרה של הקורבן? להתקרב להשם. אתה לא רוצה, אל תביא קורבן. איזה מין בן אדם לא ישר חושב, הרי הקדוש ברוך הוא יודע שאתה רימית. הוא יודע את העוגמת נפש. תדעו לכם, גם אדם שגונבים ממנו, זה לא רק העניין הממוני. קודם כל, בשביל הרבה אנשים, גם אם גונבים מהם מעט, זה קשה מאוד, הפרנסה קשה עליהם. אבל מעבר לזה, זה גם השפלה. מי שעבר דברים כאלה, ששדדו אותו, אתה מושפל, אז תחשבו עוד על בן אדם שעלה לרגל, זה פסגת השנה מבחינתו, מבחינה רוחנית, והוא בא, ובבית המקדש, גונבים לו ממנו את החותם. עכשיו, אתה בן אדם שגרמת לו את החוויה הזאת, ואתה משתמש בזה כדי להקריב קורבן. הרי הקדוש ברוך הוא יודע שאתה, הוא יודע מי אתה, ויודע איך אתה השגת את הדברים האלה. אתה מעלה על דעתך שהקדוש ברוך הוא יכפר לך בקורבן שאתה מביא על סמך הרמאות הזאת שאתה רימית? ובכל זאת, זה בן אדם, אתם מבינים? זה שמישהו מרמה סתם ככה, בסדר, יש רמאים. אבל פה זה מישהו שמרמה כדי לקיים מצווה. זו דוגמה קצת קיצונית למישהו שהוא צדיק, במובן הזה שהוא רוצה להקריב קורבן, אבל הוא לא ישר. והקדוש ברוך הוא אינו סובל צדיקים כאלה. בואו תראו במסכת יומא. בראשונה, זה בין הכהנים, כל מי שרוצה לתרום את המזבח, תורם. למה אנשים מאוד רצו לתרום את המזבח? מה זה לתרום את המזבח? זו הפעולה הראשונה, תרומת הדשן, נכון? כי היה הרבה אפר שהצטבר למזבח, והיה צריך לנקות אותו. דבר ראשון שעושים עוד לפני עלות השחר, מנקים את ה... והייתה סגולה, הייתה אמונה מקובלת, שזו סגולה לעשירות. ולכן כל הכהנים רצו לתרום את המזבח. אז בהתחלה כל מי שרצה היה יכול לתרום. ובזמן אגב, נתנו לך רק פעם אחת בחיים לעשות את זה. אם כבר עשית את זה, לא יכולת לעשות את זה עוד פעם. ובזמן שמרובים, רצים ועולים בכבש, וכל הקודם את חברו ב-400 זכה. אני לא יודע אם אתם מודעים לכך, אבל מחוץ לבית המדרש הזה, בעולם, יש עכשיו אולימפיאדה. ואנשים מאוד עסוקים בלראות אנשים שמתחרים ובריצות. אז גם בבית המקדש היה קצת ספורט, היה מעניין. הייתה תחרות, לא, זה גם ספרינט עם עלייה בסוף, זה כבש רציני. תחשבו, זו תחרות מעניינת לראות את האנשים רצים שם. כל הקודם את חברו ב-400 זכה. זה הפרש מן התורה מניין, מהמשנה הזאת. זה לא מספיק שאתה סיימת, צריך הפרש של 400, כדי שאתה תזכה בתחרות הזאת. עד כאן זה נחמד ואפילו משעשע. אבל שימו למה כתוב פה, אם היו שניים שווים, מה קורה אם שניים מגיעים ביחד? אז הממונה אומר להם, הצביעו, ומה הם מוציאים? אחת או שתיים, שתי אצבעות, ואין מוציאים אגודל במקדש. למה לא מוציאים אגודל במקדש? כי אפשר לרמות, איך אפשר לרמות? אתה מחשב, אגב, חבר שלי שלמד פה ביש לץ, הוא סיפר לי שהיה לו חבר, זה בשנים קדמוניות, שהיה עיוור בעין אחת, אבל הוא עדיין רצה ללכת לקרבי. אז שהוא הגיע למבחני ראייה בבקום, אז אמרו לו, תעצום את העין ותקרא את זה, אז הוא עצה. אז אמרו לו, ועכשיו את העין השנייה. עשה ככה, קרה, וגם כן, ככה הוא הצליח להיות קרבי. מקווה שהוא לא הרג אף אחד אותו אחד, לא יודע מה היה אחר כך בהמשך השירות שלו. בקיצור, רבותיי, הממונה אומר זה שהוא מספר. דמיינו לעצמכם את המעגל של כהנים, ואתה נורא רוצה לזכות, ואתה קולט, נגיד הוא אמר את המספר 93, אתה קולט שאתה בדיוק הולך להיות 92, וזה הולך ליפול על זה שלידך. אז מה, והאצבע שלך מושטת, הוא לפי אצבעות הוא סופר, זה צד חשוך שם, כן? זה עוד לפני. אז מה אתה יכול לעשות? אתה מוציא אצבע ואגודל, ואז הוא סופר 92, 93, אופה, זכיתי. אז בגלל שהרמאים אסור היה להוציא אגודל במקדש. רבותיי, למה אנשים כולם רצו לתרום את הדשן? סגולה לעשירות, הקדוש ברוך הוא יעשיר אותך. איך אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יעשיר אותך גם שלא כדרך הטבע? מילא תגידו, בהשתדלות לפעמים גם רשעים יכולים להצליח. איך אתה חושב בדבר שהוא כולו תלוי בקדוש ברוך הוא, ושהוא ייתן לך עשירות שאתה גנבת אצל החבר?
שאתה רימית, איפה אתה מרמה? בבית המקדש, רבותיי. נורא והיום. אני לא אומר שכולם היו כאלה, אבל עובדה שהיו מספיק כאלה, כדי שיתקנו תקנה, לא להוציא אגודל. זו שוב דוגמה לצדקות, שהיא נטולת יושר, ישרות. מצוות לולב כיצד? טוב, אתם מכירים, יש גם את הדוגמה בהמשך, שבכלל רצח את השני, גדיל לעשות. אבל במסכת סוכה, מצוות לולב כיצד? אז מה הסיפור שם? בשבת אנחנו, זה מוקצה, אנחנו לא נוטלים ארבעת המינים, אבל במקדש כן. אבל להביא את זה למקדש, אתה לא יכול בשבת, אתה יכול רק ליטול את זה במקדש. אז מתי אתה מביא את זה? בערב שבת. אז דמיינו את כל האנשים שהגיעו לירושלים, לסוכות, ומפקידים את הסטים שלהם המעודרים, בוודאי שהם בטח השקיעו בסטים מעודרים מאוד, וכולם מביאים את הסטים שלהם בהר הבית, והחזנים, פה זה לא חזן שהוא חזן של תפילה, אלא זה הסדרנים, האחראים, הגבאים, הם מקבלים את זה ומסדרים אותם, למחר משכימים ובאים, איזה יום זה למחרת? שבת, שבת שזה גם יום טוב, חג ראשון של סוכות, והחזנים זורקים אותם לפניהם, והם מחטפין ומקין איש את חברו. אחד התפקידים הכי מפחידים בבית הכנסת, זה להיות זה שאחראי על חלוקת השקיות בשמחת תורה, אחרי ה... אתם ראיתם את זה? מה זה ראיתם את זה? ראיתם את זה מהצד של הילדים? לא כל כך מזמן, כל הילדים כזה, והוא מנסה ככה לזרוק ל... אז תמיד, אתם מכירים את זה, תמיד הם קובעים איזשהו כלל, ויש את הילדים הפריירים הטובים שהם עושים את הכלל, ואז בסוף מגיעים אחרים מהצד, ואז הוא מתחיל, אף פעם לא עומדים בכללים. חשוב לעמוד בכללים, שילדים לא, הטובים לא יצאו. רבותיי, נו, אתם מבינים מה שכתוב, מה שקורה פה? אנחנו מעט אחראים, עם מלא סטים, וכולם מתנפלים. למה הם מתנפלים? כי מה הם רוצים? הם רוצים מאוד את הסט שלהם כדי לקיים את מצוות ארבעת המינים בבית המקדש. אולי זו הפעם הראשונה בחיים שהוא עושה את זה, אולי זו הפעם היחידה, אולי הוא בא בדרך רחוקה. האנשים האלה נלחמים, עד כאן זה מאוד יפה, שאנשים יש להם מוטיבציה לשמירת מצוות, כל הכבוד, זה רמת קדושה גבוהה. אבל כתוב פה שמחטפים ומכים איש את חברו, הלכו שם מכות. תגידו, בסדר, קצת חיפות, קצת מפקים, לא? כשהראו בדין שבאו לידי סכנה, התקינו שיהיה כל אחד ואחד נוטל בביתו. זאת אומרת, זה היה אותה תופעה של אלימות קשה. אנשים באו לידי סכנה. נורא והיום. לא יודע אם זה יפה להגיד. היה לנו אסון במירון, אבל של אנשים שדחקו וזה מתוך רצון. אבל פה זה כל שנה, ידעו שזה הולך להיות ככה. נורא והיום, רבותיי. הבן אדם שהוא ישר, הוא יעדיף לא לקבל את הסט שלו ולא להקות מישהו בשביל, אבל היו שמספיק, שוב, זה לא מה שכולם היו כאלה, אבל המשניות האלה ביחד מספרות סיפור, שהייתה תופעה, שיכולת להיות מאוד מאוד דתי, לכאורה, אבל עם חוסר ישרות. זה אני הכי אוהב, פה מסכת נדרים. רבותיי, אנחנו כבר מסיימים, מישהו קצת לחוץ בזמן, 6-7 דקות. במסכת נדרים כתוב, בלי נדר, כתוב, נודרים להרגים, לחרמים ולמוכסים שהיא תרומה, אף על פי שאינה תרומה. שאין של בית המלך, אף על פי שאינן של בית המלך. על מה מדובר פה? בעיקרון אסור לנדור, להשתמש בשם שמיים, אפילו על דבר של אמת, קל וחומר על שקר. אבל יש מצבים מועטים שבהם התירו לנו כן לנדור, למרות שמדובר בשקר. למשל, אם באים הרגין, הרגין זה רוצחים. תחשבו שאנשים שהם חקלאים, אז יש, הם עובדים קשה כל השנה, ויש שלב די קצר של כמה שבועות שכל התבועה מרוכזת אצלם, ואז הם עושים את הכסף שלהם של כל השנה. וזה המצב שבו הגנב, אני עוסק בספרים, אז יש לי דוכן בשבוע הספר. תמיד השלב המסוכן, זה שאני ככה ממשש את האקדח, זה בסוף הערב שאני לוקח את הקופה מהדוכן אל האוטו. זה שתי דקות שהן הדקות הקריטיות. כל מה שעבדתי משך כמה שעות יכול לבוא מישהו ופשוט לקחת. אז זה ההרגים האלה. אז אמרו, כדי להציל את הסחורה שלך מפני גנב, שהוא גם גנב רוצח, אז אתה יכול להגיד לו שזה של בית המלך, אף על פי שהם לא של בית המלך. להגיד, אתה רוצה, אתה יכול, הוא אומר, או שאתה תיתן לי את התבועה, או שאני רוצח אותך. אתה אומר לו, אתה יכול לקחת את התבועה, אבל תדע שזה של ההורדוס. הוא הזמין את זה. טוב, נו, גם הגנבים, הם לא רוצים, הרוצחים, לא רוצים עסק עם התבועה של בית המלך. אז אני מבין למה זה מועיל. אבל שימו למה כתוב לפני כן, מותר לנדור שהיא תרומה, אף על פי שאינה של תרומה. הבנתם מה כתוב פה? אתה אומר לרוצח הזה, תקשיב, אתה רוצה תיקח, אבל תדע לך שהתבועה הזאת זה תרומה.
עכשיו, הייתה אמונה מאוד נפוצה, שמי שלוקח לכהן את התרומה, זה מסוכן. אנשים מאוד האמינו בזה פעם. לא יזו לעשות את זה. אז יש פה אדם שמוכן לרצוח אותך. הוא מוכן לעבור גם על לא תגנוב וגם על לא תרצח. אבל מה הוא לא מוכן לעשות? לאכול? לאכול תרומה. זה אסור? זה לא ההכשר שלי. אז האדם הזה יש לו, במובן הזה, רמה דתית, הוא מקפיד לא לאכול תרומה. אבל זה אדם שהוא גנב ושהוא רוצח. אפילו עד כדי כך זה יכול להיות. שלא לדבר על מסכת חולין, שאולה אומר, דבר תורה, אור אדם טהור. ומה טעם אמרו תמה? זה מדרבנן שהאור הוא תמה. גזרה שמה יעשה אדם אורות אבי ואמו שטיחין. המת מתמה, אבל האור הוא חיצוני לגוף. אז האור מדאורייתא, אור של בן אדם זה טהור. למה בכל זאת גזרו שהוא תמה? פה לא כתוב שהיו הרבה אנשים כאלה, כן? אבל בכל זאת גזרו גזרה שמה יבוא מישהו ויגיד, טוב, אבא מת, אמא מתה, בוא לפחות ניקח את האור שלהם, נעשה מזה שטיח, נעשה מזה אהיל, נעשה מזה אור אדם, זה חומר טוב. אתם יודעים שהצוררים עשו את זה עם האור שלנו, עם השמם. טוב, רבותיי, אז זה שיש מישהו שהוא כזה חולה נפש, שהוא עלול לעשות דבר כזה עם האור של ההורים שלו, זה מספיק עצוב. אבל מה אמור להרתיע אותו? מה ירתיע אותו מלעשות את זה? למה שהוא לא... אם כבר יש בנם כזה, מה ימנע ממנו לעשות את זה? איסור דרבונה, שאמרו שגזרו תומה. אם ככה אני לא עושה את זה. אסור. אז מכל המקורות האלה, רואים שזה יכול להיות שאדם, הוא כאילו יש לו התנהגות מאוד דתית ומאוד... אבל משהו פה לא הגיוני, משהו חסר פה בשורש, ביסוד. אז המסקנה מכל מה שאנחנו לומדים, זה לא להחליש את המוטיבציה להיות צדיקים וחסידים ויראי שמיים. זה רק להזכיר לעצמנו שהיסוד של כל זה, זה צריך להיות ישרות. זה גם בין אדם למקום, גם בין אדם לחברו, גם, וזה נושא לשיחה בפני עצמה, בענייני המדינה, לפעמים במאבקים ציבוריים ועניינים אידיאולוגיים, שם אנשים מרשים לעצמם דברים שלא היו מרשים לעצמם בנסיבות אחרות. זאת אומרת, יכול להיות אדם שהוא ישר ומתוקן, הוא כן יש לו ישרות בינם לחברו, ככה סתם בהתנהלות בחיים. אבל ברגע שמדובר על איזשהו מאבק, אז הוא מאבד את הישרות. ולא, האדם צריך להיות ישר בכל המצבים. בעולם על ישנה אדם מן הרבנות שלו. בואו נסכם בדברי הרב קוק באורות הקודש. שם הוא כותב על היחס בין יראת שמיים למוסר טבעי. אסור ליראת שמיים שתדחק את המוסר הטבעי של האדם. זוכרים, אמרנו שיש לפעמים, מדברים על הסתירה שיש בין המוסר האלוקי למוסר האנושי. זה מצב יוצא דופן, זה למתקדמים. אבל בבסיס, ביסוד, לא רק שאין סתירה, אלה משלימים אחד את השני. יש דברים שלא צריך להביא עליהם איזשהו נימוק מפולפל. מספיק שזה לא ישר. לא על כל דבר צריך להביא מקור. זה כתוב בגמרא הרבה פעמים. למה לקרא? סברה היא. זה היגיון פשוט, כל מה מבין את זה. תורה לא ניתנה לנו, טוב הנה הוא אומר את זה. אסור ליראת שמיים שתדחק את המוסר הטבעי של האדם, כי אז אינה עוד יראת שמיים תאורה. יראת השם תאורה עומדת לעד. אז יש יראת השם תאורה, סימן שיש יראת השם שהיא לא תאורה. יראת השם תאורה היא יראה כזאת שלא דוחקת את המוסר הטבעי של האדם. סימן ליראת שמיים תאורה הוא כשהמוסר הטבעי הנטוע בטבע הישר של האדם, איפה זה כתוב? זה כתוב פה. כל אחד מבין את זה. הולך ועולה על פיה במעלות יותר גבוהות ממה שהוא עומד מבלעדה. כלומר, יראת שמיים ואמונה זה צריך להרים את הישרות שלנו, להרים את המוסר הטבעי. אם אדם היה מכבד אב האם לפני שהוא נהיה הדוס, אחרי שהוא נהיה, ואנחנו בעד שהוא יהיה, אבל אחרי שהוא נהיה צריך להיות עוד יותר. אם אדם היה מדבר ומתנדב וחיובי ואדם... כן, התחזקות דתית שלו צריכה להפוך אותו עוד יותר, כל התכונות הטובות שהיו בו לפני כן. שהמוסר הטבעי, הנטוע בטבע הישר של האדם, הולך ועולה על פיה, על פי מי? על פי יראת השמיים. במעלות יותר גבוהות ממה שהוא עומד מבלעדה. אבל אם תצויר יראת שמיים, זה יפה, הוא רוצה להגיד, לא יכול לדבר,
אם תצויר, צריך לדמיין, אם תצויר יראת שמיים בתכונה כזאת, שבלא השפעתה על החיים, היו החיים יותר נוטים לפעול טוב, ולהוציא על הפועל דברים מועילים לפרט ולכלל, ועל פי השפעתה מתמעט כוח הפועל ההוא, יראת שמיים כזאת היא יראה פסולה. אם אתה יכול לדמיין יראת שמיים שהיא גורמת לזה לפני כן, היית מוכן להתגייס לצורך העניין, או לעשות, או לתרום, או לעזור. ועכשיו, לאור יראת השמיים, זה מחליש אצלך את הדבר שכל אחד מבין שצריך לעשות אותו. אז זאת לא יראת שמיים, זאת יראת שמיים פסולה. רק בשביל קצת לאזן את הדברים, נגיד לסיום, הרב קוק גם מדבר על זה שיש לאדם לפעמים תקופות מעבר, שהמוסר האלוקי הוא כל כך חשוב, שאפילו אם המוסר האנושי קצת לוקה בתהליך ההתחזקות באופן זמני, אז שווה לסבול את זה כדי שאדם יהיה נטוע. יש עוד הרבה, לא הכל זה מה שהבאנו כאן. אבל ביסוד, במטרה, בקביעת היעדים שלנו, אז ככה אנחנו רוצים לצייר את יראת השמיים, כזאת שמרוממת את הישרות הטבעית של האדם, ואז היא מעלה אותו למקום עוד יותר גבוה, היא מעלה אותה למקום עוד יותר גבוה, וככה יוצא לנו אדם מתוקן. ככה אנחנו נזכה גם להיות צדיקים וגם חסידים, אבל לא חלילה כאלה שהקדוש ברוך הוא לא סובל אותם, אלא כאלה שהוא סובל אותם. שאנחנו נזכה להיות קדושים, כאלה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם. ככה זה אמור להיות, וזה נטוע בלב שלנו. זה בעזרת השם יסלול לנו את הדרך לתיקון, לבניין בית המקדש במהרה. תודה רבה לכם.